גנבות. באמצעו של לילה, באחד מכפלי לילה, הנפלח שנים ארוכות על ציר מחשבה אחת. 12 דלתות מציירת היד לקיר, כי איך ניתן לעזוב את הבית שבתוכוכי בית, בו כל צעד קדימה הוא גם צעד למטה. באמצעו של לילה, באחד מכפלי לילה, מותירים חזיונות הנמוגים בשמש חומר שחור, עצבות חיים שלא נחיו. אפילו הברדלס, נסיך סלינה, זה מה שיחריאו. קראתי. אני קוראת שוב ושוב אותם ספרים, צהובי עיניים ושמחה כבושה. אני מחפשת גרון לכתיבה האיטית ביותר בחיי, לאסור בראייה. אי שם מתכונן הטבע להביט בי ולשנות לי צורה, אם העז למלא תורי שירקים, כי ראיתי. יש אישה בתוך האישה שרוצה מה שאינה רוצה, ופוסעת בשרב במעיל צמר אדום אל הבלתי אפשרי, להעלות באש מה שהאש דחתה. מה שחסר לו מתק כפיל וצל, נופל לתאוות היופי. הגדולה בתאוות, ומה שמותר היה רק לאלוהים, לו היה, לכרוך תבוסה באקסטזה, מוטבע לקלון על כל הרואים הבלתי נראים ולזמר. המחבלת ופה על בס מתפשטת, חושפת את תחתוני הנפץ, מנסה להפעיל את המטען ונכשלת אתמול באזור מבודד במחסום ארז. לו היה הרץ שר באוזני המלך ששכב עם אמו ורצח את אביו והעלים ככוסה מפלצת את תסבוכות אדם. האם היה נותר כוח במלך לומר, יצור חושך נורא זה אני? ונפשו לנוכח שורת גורל מזמרת, האם לא הייתה נשחטת בויזיון האיסורים? יש לילה בצהרי היום. מבט ייתכן לו להפוך לעובדה של נפש. טירוף המקנן ברחמים. התכופפתי לעיתון וראיתי כמו מריה, תבוסתך מורמת לנס חיי, ומותך שנכשל נפלא לעינינו. הנה נמצא הכפיל, בארץ ללא צל, נע בגבול חלומותיו, ויש לה פצע להעניק.